פרק י"ב. ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי וקולכם לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך. ועתה, הנה המלך מתהלך לפניכם, ואני זקנתי וסבתי, ובניי הנם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם מן נעוריי עד היום הזה. הנני ענובי נגד אדוני ונגד משיחו, את שור מי לקחתי וחמור מי לקחתי, ואת מי עשקתי, את מי רצותי, ומיד מי לקחתי חופר ואעלים עיני בו, ואשיב לכם. ויאמרו, לא עשקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר עליהם, עד אדוני בכם, ועד משיחו היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה. ויאמר עד. ויאמר שמואל אל העם, אדוני אשר עשה את משה ואת אהרון, ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים, ועתה, התייצבו ואיש שפטה איתכם לפני אדוני את כל צדקות אדוני אשר עשה איתכם ואת אבותיכם. כאשר בא יעקב מצרים, ויזעקו אבותיכם אל אדוני, וישלח אדוני את משה ואת אהרון, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבום במקום הזה. וישכחו את אדוני אלוהיהם, וימכור אותם ביד סיסרא, שר צבא חצור, וביד פלישתים, וביד מלך מואב, ויילחמו בם. ויזעקו אל אדוני, ויאמרו, חטאנו, כי עזבנו את אדוני, ונעבוד את הבעלים ואת העשתרות, ועתה, הצילנו מיד אויבינו ונעבדקה. וישלח אדוני את ירובעל ואת בדן ואת יפתח ואת שמואל, ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב, ותשבו בטח. ותראו כי נחש מלך בני עמון בא עליכם, ותאמרו לי, לא, כי מלך ימלוך עלינו, ואדוני אלוהיכם מלככם. ועתה, הנה המלך אשר בחרתם, אשר שאלתם, והנה נתן אדוני עליכם מלך. אם תראו את אדוני ועבדתם אותו ושמעתם בקולו, ולא תמרו את פי אדוני, ויהיתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר אדוני אלוהיכם. ואם לא תשמעו בקול אדוני, ומריתם את פי אדוני, והייתה יד אדוני בכם ובאבותיכם. גם עתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה, אשר אדוני עושה לעיניכם. הלא קציר חיתים היום, אקרא אל אדוני, וייתן קולות ומטר, ודעו וראו, כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני אדוני לשאול לכם מלך. ויקרא שמואל אל אדוני, וייתן אדוני קולות ומטר ביום ההוא, ויירא כל העם מאוד את אדוני ואת שמואל. ויאמרו כל העם אל שמואל, התפלל בעד עבדיך אל אדוני אלוהיך ואל נמות, כי אספנו על כל חטאותינו רעה לשאול לנו מלך. ויאמר שמואל אל העם, אל תיראו, אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, אך אל תסורו מאחרי אדוני ועבדתם את אדוני בכל לבבכם, ולא תסורו, כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו, כי תוהו המה. כי לא יתוש אדוני את עמו בעבור שמו הגדול,
כי הועיל אדוני לעשות אתכם לו לעם. גם אנוכי חלילה לי מחתול אדוני, מחדול להתפלל בעדכם, והוריתי אתכם בדרך הטובה והישרה. אך יראו את אדוני, ועבדתם אותו באמת בכל לבבכם, כי ראו את אשר הגדיל עמכם. ואם הרי תרעו, גם אתם, גם מלככם, תספו.